הכירו את חברת אוטמן חסן ובניו, חברה עם ניסיון של למעלה מ-30 שנה. אנחנו מתמחים בביצוע עבודת מנוף ושירותי הובלה מיוחדים. עם השנים צברנו מוניטין וניסיון רב, וכיום אנחנו אחת החברות המובילות בתחומה בארץ. כיום חברתנו הינה החברה הכי גדולה בארץ, ומספקת את שירותיה בעזרת ציר רכבים חדשים של מעל 100 משאיות מנוף ובגדלים עד 600 טון. בנוסף, חברת עומר מנופים, שהיא חברת אחות של אוטמן חסן, המספקת שירותי מנוף הידראולי בכושר הרמה עד 500 טון, ובכך מביאה ללקוחותיה, תחת קורת גג אחת, פתרון מושלם וחולל של הובלות והנפות בכל הגדלים. עובדה זו מאפשרת לנו גמישות, זמינות ומתן מענה מהיר ומקצועי ברמת שירות גבוהה מאוד. מבין הפרויקטים שסיפקנו להם שירותי מנוף, שדה תעופה רמון, כביש 531, המרכז ללימודי משטרה, כביש 6 צפון, אגירה שאובה, הרכבת הקלה, מוסדות וחברות ממשלתיות וחברות בנייה מהמובילות במשק. החברה מספקת שירותיה בכל הארץ, מהצפון ועד הדרום, וזאת בעזרת 3 מרכזים לוגיסטיים, פי גלילות במרכז, באר שבע בדרום ודיר אל אסד כרמיאל בצפון. אנחנו באוטמן חסן מאמינים שהחומר האנושי הינו המשאב הכי חשוב בחברה, ולכן חברתנו משקיעה כל הזמן בעובדים. הדבר בא לידי ביטוי בהדרכות שוטפות, ביקורת שטח, ניתוחי אירועים, הפקת משמעויות ואירועים חברתיים. בחברתנו הבטיחות היא מעל ולפני הכל, ועל כן נוסף לקצין הבטיחות בתעבורה, הוספנו בשנה האחרונה לשורותינו מהנדס בטיחות שיסייע בידינו להקפיד למלא ולקיים את כל דרישות החוק ומעבר לכך, כגון הכנת תוכניות הנפה לעבודות מורכבות ובדיקות סדקים למנופים הגדולים. אנו נפעל תמיד לשמור על העובדים והלקוחות שלנו שלמים ובריאים בגופם. בחברה עובדים בגאווה בני כל הדתות, תוך כבוד הדדי אחד לשני. משפחה אחת גדולה, מסתבר שזו נוסחה מנצחת.